אספר לכם. הגמרא אומרת שיום אחד תשמע לי דור ההוא שלי. תשמע דין. יום אחד מגיע אבא הביתה. האמא כנראה השאירה את הדלת פתוחה, והוא בא הביתה, איש מבוגר, זקן, איש צדיק היה, אוהב חסדים. אבל יהודי פשוט כזה. רבי דוד, מה הוא שומע? רומן, מה הוא שומע? את האמא אומרת לבת, טיפשה, טיפשה שכמוך. כנראה שלא חינכתי אותך נכון, מטומטמת. אז היא אומרת לאמא, אבל מה, למה את ככה אומרת לי? היא אומרת לה, מה את חושבת? שאת היחידה שבוגדת בבעלך? את היחידה שעושה מעשים כאלה? כל החיים אמרתי לך, תהני, תחיי, אבל בשקט. אני ואבא שלך נשואים 35 שנה. הוא אפילו לא חשד בי פעם אחת. ואני רוצה להגיד לך, אתם שתהיו בריאים, אתם 9 ילדים. אני אומרת לך, רק אחד שלו. כל היתר לא. את מאלה שאת לא שלו. הוא החושד? לא. הוא חושש? לא. הוא יש לו ספק? לא. אז אולי גם את, די, תהני, תבלי. אבל שקט. אל תעשי רעש. בחוכמה. כמו אמא. מי שומע את זה? הבעל, האבא. אימאלה. אתה חי 35 שנה עם אימאלה ואבאלה. אתה חי 35 שנה עם האימא של האימא שלו. אני עוצר את עצמי. ואם אני אדע, ויוודע לי, ויוודע לי רבי יצחק, את בבעיה חמורה. והוא מסכן, לא יודע ולא ידע, ופתאום התוודע לו. עכשיו הבן אדם הזה, כבר בן אדם שיהיה בריא בן 60. מה יעשה? 35 שנה היא מספרת לו, I love you baby. I need you darling. נקטוף, הוא גם, אני נקטוף לך את הירח. זאתי עושה לו כוכבים. השתבח שמולד, הוא בטוח, אני... אשת חיל, ממצא, השם ייקר אותה. מה עושים? מה עושים? עכשיו, זה לא כמוני כמוך, אנחנו צוחקים פה. תחשבו שזה קורה חס ושלום למישהו. הלב, אימא לד. אתה חי עם אותה בחורה, 30, מחבק אותה. אני לא יכול בלעדייך. אין לי, שם לה אייל גולן ואני קורא לך, אל תלכי. מה עכשיו? לא הייתה שרית חדד בתקופתו. לא היה עכשיו לשים איזה יוטיוב, איזה שיר. מה אני עושה? היה צדיק בדור, קוראים אותו רבי בן אהר. מיד הלך לרבי בן אהר, זה היה הרב שלו. בא אליו חיוור. אמר לו, רבנו, תעזור לי. אני בן 60, אני לא ילד. אני עובד כמו חמור, אני עובד קשה. היום חרב עליי עולמי. אמר לו, מה צדיק שלי, מה קרה? אמר לו, רבנו, אשתי. הוא אומר, שתחיה. איזה שתחיה, רבנו. איזה שתחיה. אמר לו, מה צדיק שלי? אומר לו, אשתי, האישה של החיים שלי, 9 ילדים ביחד. אומר לו, אתה נראה לא טוב, דבר. אומר לו, הגעתי הביתה ושמעתי מה ששמעתי. רבי בן אהר תפס את הראש. אומר לו, ככה אמרה, ככה אמרה, רב, 9 ילדים, רק אחד אולי שלו. אומר לו, בסדר, אל תדאג, יהיה בסדר. אומר לו, רב, מה אני עושה? אומר, תחזור הביתה. אני אמצא לך פתרון. רק מה תחזיק מעמד? אל תעשה שום דבר, תן לי לחשוב.
אני אגיד לך איך לעשות נכון, הכל נכון, כדי שאתה יודע, לא רצה לבייש אותה, לא רצה להוציא שם רע. רגע, לפני שהוא יוצא, הוא אומר לו, רבנו, לא טוב לי בלב. לא טוב לי. אמר לו, תשמור על עצמך. ממנו תוצאות חיים. הלב הזה, אם הוא ייפגע, אתה גמור. אמר לו, רבנו, אולי נרשום צבא, ירושה, משהו לילדים, אני עובד קשה כל החיים, כל מה שאספתי, מה אני אתן לממזרים האלה? לא שלי. מה, אני גידלתי ילדים שלא שלי, רבנו. אמר לו, אני מבין אותך, נכתוב צבא, ירושה, שב. אמר לו, כן, הרב, אבל למי אני מוריש? אמר לו, כמה ילדים היא אמרה שיש לך? היא אמרה, לפחות אחד. אמר לו, אין בעיה, צדיק. תרשום מה אני אומר לך. תרשום. ישבו כמה שעות, רשמו צוואה וירושה. יצא, אמר, הירושה שלך אצלי, אני נותן אותה עוד לכמה אנשים, שאם אני אפטר לפניך, אני אעביר אותה לאחרים. שמה אתה תיפטר, שיהיה עדות נאמנה, שזה הצוואה וירושה שאתה חתמת בפניי. הלך הביתה, נכנס לישון, בבוקר לא קם. מהצער שהיה לו, רבי דוד אומר את הגמרא, הצער גומר את כל הכוחות, כולם. ככה אומר רבי נחמן. אתה יכול להיות גם חזק, כפרה עליך, שור. שור. מרים משקולות, מרים את החבר שלידך, מרים אותו. נכנס לצער, אין לך כוח להרים את עצמך. אדם בצער הוא האדם הכי חלש. אדם שבצער הוא כמו אדם שיקור. אדם שיקור מתנדנה, אתה בא עושה לו פור נופל. בוא תריב עם אדם שיקור, זה לא פייר. ובקושי זה עד שהוא אומר לך, שומע, סדלן. עכשיו הוא כולו גורילה, שתבח שמולד, כל קובייה, בן פורד יוסף, קובייה של אליט. אדם בצער כמו אדם שיקור, חלש, נופל. היי, שיבה של האבא. יושבים הילדים, מתחילים להתווכח, מי מקבל מה, מי לוקח, ממזרים! ממזרים, מה זה ממזרים? מם, מם, זין רש! מומזר! לא חלק מאיתנו! התווכחו, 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 עומד רבי בנהה, דורש דרשה. אומר להם, רבותיי, אבא היה אצלי, לפני כמה ימים, הוא לא הרגיש טוב, הוא הרגיש לא טוב. שתדעו שאבא שלכם היה צדיק. אבא שלכם היה קודש קודש, אם אבא שלכם היה כולו לב, מרוב שהיה לו לב כזה טוב, הלב שלו לא החזיק מעמד, שהוא הבין שמשהו רע, לא רמז. אני רוצה להגיד לכם שהיה אצלי אבא שלכם הצדיק, וכתב אצלי ירושה, עשה צבא. רבנו, איפה הצבא? הוא אומר, אצלי בכיס הצבא. רבנו, לא לגעת, הבאתי עדים, יש לי עדים, הכל מסודר, תדע, אל תדאגו, מבחינה תורנית, אל תדאגו. רבנו, מה רשום בצבא? שתשבו שבעה, תסיימו עם ה-30, תעלו למצבה של אבא, ב-30, נחליט איך מתחלקים. אז אתה אומר את הרב, מי מתחלק, איך מתחלק, מה רבנו, מה אני בוא, הייתי קרוב לאבא, ואבא ל... ואימא ל... אמר, תתנהגו יפה, אתם לא יודעים מה כתוב פה, כדאי לכם צדיקים, כתגאי. כולם התנהגו יפה, הגיע 30, על הבוקר, לפני תפילין, לפני שחרית, לפני תפילה, הגיעו לרב, לרבי בן ה... בן אדם בא להתחיל תפילה. רבנו, מה בצבא? תתפלא, ניכנס למשרד, נסביך לצבא, לא, רבנו, אנחנו כבר 30 יום לא יושבים, רבנו, למי נשאר כמה? קווה שאבא לא טעה, אני הייתי קרוב לאבא, זה רבנו. אני גם לא קיבלתי כל כך הרבה, מה יש לי שתי בתים בתל אביב, זה רבנו. נכנס איתם למשרד, אמר להם שבו, אתם 8, איפה עוד אחד? אז איזה אחות, היא צריכה להגיע כל רגע, נחכה לה, חיכו, נכנסה. אמר להם, תקשיבו, זאת הצוואה של אבא. אני פלוני אלמוני, בן פלונית אלמונית. מוריש את הצוואה שלי לבן אחד או לבת אחת.
כן. למי? ואני רוצה לומר לכם, כשנפגשתי עם רבי בנאם, שהוא זה שחתום על הצוואה שלי איתי יחד, והוא עדי הכשר ועוד עדים שהיו מאיתנו בחדר, רוצה לומר לכם, לאחר שהגעתי להחלטה שאם אני חלק את העון שלי לתשעה, לא יהיה שווה לכם, עדיף לחלק רק לאחד, והאחד הזה הוא יקבל את הצוואה בתנאי שרבי בנאם יקבע מי הוא, ועל פי מה יקבע מי הוא? על פי מי שיקה את קריביר, את קברי ביום השלושים שלי, וינפץ בחוזקה את מצבתי, עד שירצה להוציא גופתי. ומי שיוציא גופתי מקברי, זו צוואתי לו. נו רבנו, מה הבעיה? מה למה אין בעיה? הנה, אתם רואים, רואים, רואים פה בצד? יש נבוט, יש ברזל. יש מקל, יש לום, יש פטיש 5 קילו, הבאתי לכם מכל הכלים. כל אחד ייקח מה שהוא רוצה, הולכים לקבר של אבא. האם רבו על הפטיש, אני רוצה לך חזק, אני... תשעה. רצו לקבר! באים לקבר, דינוש! הוא אומר, עצרו, עצרו! מה יש לכם? עוד לא התחלנו, עיקון החנצה. תעמדו מסביב, מי שהוציא את הגופה, ודים מה הנועל. שלוש, שתיים, אחד, תקוף! רבי בנאם עומד עם שני עדים ורואה איך כולם שוברים את הקבר. פרקים את המצבה. שברו אותה, הוציאו את החולות. הגיעו כמעט למצב שכבר הגופה ראתה אור יום. צעק להם רבי בנאם, די! אמרו לו ידים רבנו, למה, מי זה? אמר, מה זה מי זה? פשוט לי מי זה. מי זה אחד רבנו? זה עם הפטיש? זה עם הלום? זה שכמעט הוציא? אמר לו, זה שיושב בפינה ובוכה איך עושים את זה לאבא. זה הילד שלו, לא מומזר. אתם רואים את הילד הזה שם, הקטן הזה, המתוק? זה לא קטן ומתוק, זה כבר ילד גדול. ראיתם איך הוא בוכה? הוא היחיד שלא יקה את אבא. מי שלא מכה את אבא הוא לא ממזר. זה אבא שלו. אדם שאוהב לא מכה את מי שאוהב. לא בחיה ולא במותו. קיבל את כל הירושה. מי? מי כותב את זה? רבי נחמן אומר, על ידי אהבת השם יתברך נשמר הנפש מכל פגעים רעים. כשאדם אוהב את השם יתברך הוא מוכן להילחם עליו. הוא מכאן מוכן למות למענו, הוא לא יעולם לא יפגע בו, והשם ישמור עליו מכל הפגעים הרעים. זה מה שאמרתי עכשיו ביהוד. אמרתי, הקדוש ברוך הוא שם לנו פה בעולם שונאים, שם לנו בעולם מהכוח השני של הסטרא אחרא של השטן נגד הקדושה, קדושה מול טהרה, מכבי מול הפועל, ביתר מול סכנין, כל האחד מול אחד שהוא שם, זה כדי לראות באיזה צד אתה. כי אין זכות יותר גדולה בעולם ממי שנלחם על מלחמת השם, ממי שנלחם על להשאיר את השם קדוש וטהור, ממי שנלחם על היהדות שלו. מה כל המטרה של יהודי בעולם? זה לקדש שם שמיים ברבים, זה להבדיל מיהודי לגוי, שיבדילנו מן הטועים, להבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, מברכים על זה, ברוך המבדיל בין קודש לחול. איך אני יודע שאתה שלי? שאתה כל היום יושב, לומד, אשריך, שאתה מקיים, אשריך. איך אני יודע שאתה מת עליי? שאתה מוכן למות למעני? שאתה מוכן להילחם על התורה בעיר שלך? שאתה מוכן להילחם על התורה כל שבוע להזמין שיעור תורה מהכסף שלך? מלהשקיע מהדם שלך, שאנשים פה אליהם דם יותר טהור ויותר נקי. אומר הקדוש ברוך הוא, על ידי אהבת השם יתברך, נשמר הנפש מכל פגעים רעים. אתה שומר על השם, אתה מגן על השם, אתה מגבה את השם, אתה מקדש שם שמיים, אני אשמור עליך מכל פגע רע. לא משנה מה יקרה. אני השמירה שלך, אומר השם. אף אחד לא יכול עליך. כי אתה שם אותי מעל כולם.